חבטה מלאה, להעביר משקל. לא עם הגב יד, רק כף יד, רק כף יד, אני אעבור לצד שני אחר כך. קדימה, להעביר משקל, שים הרגל שמאל ותעביר עליה משקל, אתה תראה את זה בצילום. או, עוד יותר, ממש, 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 בצורה משמעותית יותר. עוד יותר, על רגל שמאל, תעביר משקל על רגל שמאל. טוב, הכנה, היד שמאל לא רואה בתפנית. אתה עוד מעט צריך להעביר משקל הרבה הרבה יותר. זה יש קיים משהו, אבל זה לא מספיק. טוב, בסדר גמור, יופי. יאללה, הבא בתור. לך תאסוף כדורים. קדימה. גם את, להעביר משקל על רגל שמאל. המשקל עובר קדימה כמה שאפשר. הכנה יותר מוקדמת, שהוא מוציא לך את זה, תתחילי כבר תפנית, הרבה יותר תפנית. הלאה, ולהתחלף, תאספי כדורים, קדימה. עוד יותר להעביר משקל על רגל שמאל. תכין יותר מוקדם. תכין. זהו. תכין. שחרר קצת את היד, אתה היד קשיחה מדי. להתחלף, לא רע. קדימה, הדר. מה זה ההכנה הזאת? מה זה המצב מוצא המוזר קצת? המשקל עובר יפה, אבל אתה קצת מסרבל את ההכנה. טוב, יפה, להתחלף.